שלום. הלו. לאן הגעתי? צריך. משהו של הוט? כן. כן? נעים מאוד. מי אתה? מני? כן, אם יש לי הכבוד. מי? איפה? מהוט? כן, כן, קיבלת הודעה. כן. איך קיבלתי את ההודעה? איך קיבלת? המחשב שולח לקוחות שמופיעים בדוח מנותקים. אוקיי. ושולח את זה על ה-SMS לצוות שלי. לכל נציג יש כמה לקוחות ששולחים את זה לטלפון שלהם. אתה ברחת וזכית בטלפון שלי. הבנתי. אוקיי, אז עכשיו אתה יכול בבקשה להעביר פנייה להסיר אותי מהדבר הזה? לא רוצה שתתקשרו אליי לעולם? אוקיי, סבבה. אני לא צריך לשלוח פנייה, זה סך הכל באחד פעמי נשלח אליך. לא, אבל אתה יודע, זה מנוגד לחוק. אתה יודע שצריך לשים מספר חזרה, צריך לשים מספר לעשרה. רשום, לעשרה לא צריך כי לא ישלחו לך את זה עוד פעם. ומספר חזרה רשום לפרטים, הנה יש את המספר שלי, איך הגעת אליי. אבל אתה יודע שאסור לשלוח ללא הסכמתי. אני לא הסכמתי שתשלחו לי. זה כמו חוק ספאם. אתה מכיר את זה במדינת ישראל? אוקיי. אסור לשלוח ללקוח ללא הסכמתו. אתה בא לך להרחיב את זה? אני אשמח להבין קצת יותר. כן. בשביל שתוכל לשלוח לי SMS'ים, מיילים וכדומה, אני צריך להסכים לדבר הזה. לחתום על זה שאני מסכים, שתשלח לי וכדומה. אבל אני כל היום מקבל הודעות מ1,000 חברות כאלה ואחרות. אז יפה, אתה יודע שאתה יכול לתבוע את החברות האלה, וכל פנייה אליך זה 1,000 שקל, כנס, בבית משפט. בייחוד שאני כבר ביקשתי כמה וכמה פעמים שהפסיקו לפנות אליי. כן, אני מבין מה שאתה אומר, אבל מה זה לא תלוי בי? כאילו זה, המחשב שולח את זה ושם את הטלפון שלי, זה לא שאני... אתה עובד של הוט, נכון? נו. מצופה ממך שאם לקוח מבקש להסיר אותו, אתה תעביר פנייה במחשב לצוות שצריך להסיר אותי. אתה רוצה תשובה אמיתית לזה? כן. מהרגע שהתחלתי לעבוד, זה בערך הדבר הראשון ששמעתי. שבן אדם רוצה שאני אסיר אותו. ובאמת אמרתי, יאללה, אם זה מה שמבקש הלקוח. שלא יפנו אליו יותר, אז זה מה שאני אעשה. אוקיי. ואז פשוט ראיתי שאין מה לעשות, כי בן אדם שהוא מנותק, האינטרס של החברה זה לעשות איתורית מנותק פעם, זה דרך של החברה להחזיר לקוחות. מבין, זה פעולה שהחברה עושה. בין אם זה ב-SMS'ים, בין אם זה בטלפונים. אתה מבין, זה לא משהו שאפשר לשנות. עכשיו, אני אגיד לך אפילו יותר מזה. אני לא יכול להוסיף, רציתי להוסיף ללקוח שמנותק, הערה כזאת במנוי שלא יחזרו אליו. אוקיי. אז המחשב לא נותן את האופציה הזאת, כי הוא מנותק, אי אפשר להוסיף עליו הערות. וכאילו כשאתה בא לבוס שלך ואומר לו, תשמע, הבחור ביקש להסיר אותו. כן, שלא יחזרו אליו וזה. אז הוא אומר, שמע, אוקיי, סבבה, תמחוק אותו מהדוח שלך. אתה לא תקשר אליו יותר, אבל אני לא יכול למנוע מאנשים אחרים בחברה, אתה מבין? כי זה לא... אז אתה אומר שזה מדיניות החברה להציג בעצם ללקוחות שהתנתקו. כאילו, למה? לנצח. אני לא אמרתי להציג. לא, להתקשר באופן קבוע. זה לא להתקשר באופן קבוע, יש אפשר להוציא דוחות כמה, שנה אחורה נראה לי, דוחות מנותקים. ואם אתה מופיע בדוח כמנותק, ובן אדם מוציא דוח על מנת, אתה יודע, לעבוד. כן. אז יכול להיות שהמספר מופיע שם, גם אם לא מוצאכם בערך, זה מה שאני אומר. הבנתי, וללקוח שהתנתק בעצם אין לו אפשרות לעשות דבר. ודרך אגב, אני לקוח החברה, אני אפילו לא מנותק. אתה מבין? אני מחובר באינטרנט. הבנתי אותך. אתה מבין את האבסורד כאילו? אני לקוח החברה, והחברה ממשיכה להתקשר ולהציק לי. כי אתה מופיע בדוח, אני אגיד לך מאיפה זה נובע, מה הבעיה? הבעיה זה שבן אדם עכשיו עשה מנוי, אוקיי, התנתק. כן. אני עשיתי את עבודת מחקר על הנושא הזה. כאילו, איך הבנתי איך זה נגרם. עכשיו בן אדם מתנתק, חוזר לאות. כן. אם הוא חזר לאות, אוקיי. הוא חזר לאות ופתחו אותו על מנוי אחר, זה אומר שהוא המנוי הקודם, מנותק. אז עכשיו יכול להיות שהתקשרו אליו ויציעו לו חוץ, אפילו שיש לו חוץ בבית. למה? כי אותו סוכן שמתקשר אליו רואה את המנוי שמנותק. אם הלקוח שהתחבר מחדש ידבר עם השירות ויבדוק אם יש לו מנויים ישנים יותר, ובאמת שימחקו אותם, אז אף אחד לא יוכל ליצור איתו קשר, כי המנויים האלה ימחקו. וואו, אתה איזה ברדק, תאמין לי. לצערי הרב, כן. תאמין לי, אני בן אדם הכי רציונלי בעולם, אני מה זה מבין את המועקה שלך? אתה הראשון שלא מנתק לכי כשאני אומר לו את זה, מתחיל בזה. אני אגיד לך מה, אני מאז שהתחיל הסיפור הזה, התחלתי להקליט את השיחות. אז גם השיחה הזאת מוקלטת. עכשיו אני אמרתי... אני תיארתי לעצמי. אז אני פשוט עכשיו, כאילו זה כבר היום זה כבר הקש ששווה את גב הגמל, כי גם אתמול הם התקשרו אליי, אתה מבין? אתמול הם התקשרו אליי, אמרתי להם אל תקשרו אליי, והיום שלחו לי SMS'ים, אז אמרתי היום אני תובע. אז אני כאילו הולך לגבש עכשיו את הכתב תביעה. אז לפחות אתה תצא בתור בן אדם טוב, אתה מבין? שהסביר לי את העניינים.
אני הסברתי לך את המצב, ואני לא חושב שיצא לך מזה משהו, אני לא עורך דין, כן? סך הכל לא, ברור. אני רק באוקטובר מתחיל ללמוד. מה אתה מתחיל ללמוד? ניהול וכלכלה. על הכיפק. באוניברסיטה בעזרת השם. אז תשמע, אני אגיד לך בקלות, אני הולך לתבוע אותם והם הולכים ללמוד לקח, לא להציק ללקוחות. אני הולך לפוצץ את זה גם לעיתונות. אני אגיד לך, אני חושב שאתה לא הראשון שניסה את זה, כאילו בסעיף הזה. אני לא חושב שזה יצא פה, כל הרם הזה של לספוג, עדיף לך כבר לעשות את הטלפון להגיד שזה לא רלוונטי. קודם כל אני אגיד לך מה, על פי חוק הספאם, בהודעה שהם שלחו, היא מנוגדת. כי מה רשום שם, שנייה אני אגיד לך. התחלתי במילה הזו ספאם, מה זה אומר? תקרא, תחפש באינטרנט חוק הספאם או חוק דואר זבל, אתה תמצא בדיוק אותו דבר. אתה מבין שכאילו בהודעה שהם שלחו, היא מנוגדת לחוק. למה? כי צריך להופיע שמה להסרה, השב למספר הזה והזה. למחיקה, עשה כך וכך. עוד לא הצטרפתי. ברגע שבהודעה יופיע המונח להסרה ואיזשהו מספר כאילו להסרה. כן, ואז אני שולח לו SMS ומסירים אותי, והצטרפתי לזה מתישהו, חתמתי על איזה מסמך שמאשר להם לשלוח. זאת אומרת שזה חייב גם לעבור... כן, אתה מבין, גם בשביל שהם ישלחו לי הודעה, הם חייבים לעבור דרך מסמך שאני חתמתי עליו. אין היום בישראל, זה חוק שונה לפני 5-6 שנים, וזהו. בית המשפט, אם אני תובע, עכשיו אני מקבל על כל פנייה שלהם 1,000 שקל. בין 800 ל-1,000 שקל. עובדתית, אחי. כן? כן. רק שתדע. עכשיו, לי שיחות מוקלטות, SMS'ים, אין יותר, נגמר הסיפור. אני פונה גם למועצה לצרכנות, לעיתונות, לכל מי שצריך, למשרד התקשורת, ועוד יותר לא תתקשר אליי, אני מבטיח לך. אני מאוד מאוד, תראה, אני לא כל כך מבין מה זה קורה לך ברמה כזאת, כאילו, מצד אחד אני כן מבין. לא, אחי, כל שבוע, אתמול התקשרו לי גם יס וגם הוט, באותו שבוע. באותו יום, סליחה. ועכשיו כל שבוע מתקשרים אליי. אתה יודע עם כמה נציגים שלכם, מחירות שלכם דיברתי? ואני אומר לו, תשמע, תעביר פנייה לשירות לקוחות במחשב. כי אני הייתי נציג, הבאתי בנטוויז'ן, אני יודע איך להעביר פנייה.